טוב, חג הסוכות לא צריך לדבר עליו יותר מדי. זה חג שכולנו אוהבים, חג של הרבה שמחה, הרבה אוכל, הרבה שתייה, תוך כדי גם משתלדים גם כן גם ללמוד תורה ברוך השם. חג סוכות רבותיי צריך להתכונן עליו טוב כמו שצריך. אתם יודעים, אחד הטעמים שחג הסוכות הוא בחודש תשרי ולא בחודש ניסן, כי אנחנו בחודש אלול, ראש השנה יום הכיפורים, עבדנו את הקדוש ברוך הוא מבחינת יראה. פחדנו מעומק הדין, פחדנו מהגזרות שלנו, מהחתימות, פחדנו. כביכול לא הייתה לנו ברירה, מהפחד, מהיומים הנוראים, כולנו חזרנו בתשובה. ואנחנו יודעים שבגמרא במסכת יומא מבואר, שיש תשובה מיראה ותשובה מאהבה. ותשובה מאהבה היא יותר טובה מתשובה מיראה. שם הגמרא אומרת, שאדם שחוזר בתשובה מיראה, אז הזדונות שלו הופכות לשגגות. כשאדם חוזר בתשובה מאהבה, הזדונות שלו הופכות לזכויות. זאת אומרת, תשובה מאהבה היא תשובה הרבה יותר טובה. ואחד הטעמים שאנחנו עושים בחג הסוכות בחודש תשרי ולא בחודש ניסן, בשביל שעכשיו נתקרב לאבא בשמיים מתוך שמחה, מתוך אהבה. עד עכשיו זה היה פחד, עכשיו אנחנו רוצים לקיים גם את התשובה משמחה, מאהבה. איך עושים את זה? ושמחת בחגיך והיית אך שמח. נו, מה התשובה? אוכלים, שותים, נהנים, חול המועד, יוצא מדירת קבע, עובר לדירת הרי. זה לא פשוט כל כך לשמוח בחג סוכות. אומרים בשם הגאון מווילנה שהמצווה הכי קשה בחג הסוכות זה ושמחת בחגיך והיית אך שמח. כולנו מחוץ לבית, פחות מסגנים, פחות נעים, הייתם איזה חום היה היום, פחות נעים, התנאים הם פחות נעים, יש מעברים אמנם, אבל זה קצת קשה, קצת זבובים, יתושים, בלילה יושנים, שומעים חתולים קצת, בחשים שזזים, יתושים, כל מיני דברים, לא קל. ואנחנו ברוך השם משתדלים שאין לנו בית עם סוכה עם מרפסת או בית קרקעי. יש אנשים גרים בקומה שמינית שיעית, אין להם סוכה. היה איזה אחד, אמר לי אשתו 200 פעם, שלא תשכחי את החלות. הורידה את כל האוכל לסוכה, קומה תשיעית, באים לעשות קידוש, שכחו את החלות. לך עכשיו תעלה את השקומות, תרד, וגלו תכעס. אמרתי לך. זה לא קל רבותיי, זה לא פשוט. אבל כשאנחנו יוצאים מהבית שלנו, ביתי ומבצרי, שאדם נמצא בתוך הבית שלו בכל הכוח, עם הממד ומוגן, ושאת כל התנאים ברוך השם, חיים בשנות ה-2000, תזכיר לי מצוות, ואדם יוצא לדירת הרי, והוא שמח, זה תשובה מאהבה, משמחה. אנחנו אוהבים את אבא בשמיים. אם אנחנו נראה רבותיי, גם יבואו בספרי החסידות, שיודעים, הגמרא אומרת שלסוכה צריך שלושה דפנות, שתיים מלאות ואחת אפילו טפח. אז זה נאמר הפסוק, ימינו תחבקני. מורה לה מכניס לך לסוכה, נותן לך חיבוק, ככה מתוקי כזה, בוא נשמה בוא איתי לסוכה, בוא תשב איתי, בוא תרגיש אותי, בוא תראה אותי. וכך האדם באמת רואה האם הוא עובד את השם באמת. יש אנשים חוזרים בשתיים, שתיים וחצי בלילה הביתה, שאתה אומרת לו מה קרה, אתה לא ישן בסוכה? מה היה יתושי, מה תשאלי? הוא מתפדח להגיד לשושה מה זה כל שחתולה או זה משהו בשיחים, כולו רועד, כולו מפחד. הוא אומר לה, מצטער פתור מן הסוכה, איזה יתוש עקץ אותי, עליתי למעלה. פתאום אדם מבין, מול אני רק שמיים, כאילו מה, אני מפחד מיתושים, מפחד משיחים, מפחד מחתולים שזזים, מה יכול להיות? מה אנחנו, נשיא ארצות הברית שבוא לחטוף אותנו עכשיו? מה יש, מה קרה? פתאום אדם קצת מפחד, שם את שלושת ארבעת הילדים שאתו יושנים איתו, הנכדים, בשביל המצוות הסוכה, הוא רוצה לו לישון לבד, מכניס אותם פנימה. פתאום אדם בודק את היראת שמיים שלו. אתה ירא שמיים? אתה מפחד מאחד מי שמפחד ואחד לא מפחד מאף אחד? או שאתה עכשיו רועד מכל דבר שזז? אז ברגע שאדם יושב בתוך הסוכה ויושן בתוך הסוכה, גם רואים את היראת שמיים שלו, ואיפה הוא אוחז ואיפה הוא נמצא,
ומה המצב שלו, ואנחנו לא מתייאשים. ברגע שבן אדם רואה שבאמת הוא מתחיל לפחד ומתחיל כל מיני תנאים לא תנאים, בעזרת השם ילמד מוסר, יתחזק, ויבין שהוא צריך להתחזק ביראת שמיים. אז כמו שאמרנו, הסוכה דורשת שלושה דפנות, שתיים מלאות ואחד אפילו טפח, ואם אדם רוצה לעשות ארבע דפנות, מה טוב ומנעים, רק תעשה פתח שיוכלו להיכנס לסוכה. הדפנות הללו, רבותיי, זה דבר פשוט וקל, אבל לפעמים אנשים, מהשאלות שאנשים שואלים, אתה מבין כמה אנשים, עם כל הידיעה שיש היום וכל הדברים, עדיין יש חוסר בידיעת ההלכה. אני כתבתי באחד העלונים, באחד המקומות, שצריך לעשות דפנות כמו שצריך, סגורות, רווח של שלושה טפחים בין אחד לאחד, אבל אי אפשר לעשות דופן מסדינים ובדים. בא אחד אומר לי בשיעור, מה, אסור לשים בסוכה בדים? אמרתי לו, מי אמר שאסור? הוא אומר, אתה אמרת. איפה אמרתי? מה, הנה, כתבת בעלון. אמרתי לו, לשמה תאורה שלי. אני התכוונתי שלא שאסור לשים בד בסוכה, תעשה דפנות ותשים בד. הסוכה לא צריכה להיות פתוחה. אמרתי, אם אתה לא שם דפנות, אלא אתה שם בדים בקום הדפנות, זה פסול. וזה רבותיי, תראו איך פסקיו של מרן הרב עובדיה התפרסמים בכל העולם, שאתם יודעים, החזון איש התיר את הדבר הזה. חזון איש התיר את הדבר הזה, הוא אמר, בגלל שזה תפוס טוב וחזק, וזה לא זז מהמקום, כן, שלושה טפחים, אז זה מותר. אבל מרן הרב עובדיה, גם בחזון עובדיה, וגם בשו"ת חווי דעת, העריך בדבר וחלק על זה, וככה פשט המנהג, שאנחנו לא עושים דפנות מסמיכות, מבדים. כשאנחנו היינו ילדים, לא ידעו את ההלכה הזאת כל כך, אתם זוכרים? כולם היו בונים סוכה, שמים בדים, ונגמר הסיפור, עד שמרן בעיר הגיע וחידש לנו את החידוש הזה, ואמרנו את הפסק ההלכה, ברוך השם יצא כל מיני סוכות של כל מיני חברות מסוימות, ואז הם עשו את הדפנות הללו, נכון יוצא בזה. רבותיי, להשתדל לעשות את הדפנות בצורה חזקה וטובה. יש אנשים לוקחים כל מיני חוטים למיניהם ומותחים אותם, שיכול להיות שהסוכה גם קשרה במידה כזאת. הבעיה היא שבגלל שקצת צפוף וחג הסוכות והילדים רצים, אז מה שקוראים נתקעים בדפנות, והרבה פעמים הדפנות נמצאות מאחורי הבד בכלל ולא בתוך הסוכה, ואז אתה מוטל עצמך עוד איזה אחד נקרע או אחד נמתח בצורה כזאת שכבר הוא עומד ואף באוויר. לכן להשקיע בדבר הזה. היום ברוך השם שנות ה-2018, אתה הולך לכל טמבור, כל חנות, יש לך גדר מיוחד בצבע ירוק, או כל מיני במבוקים כאלה שמותחים אותם, זה גם נוח לגלגול ולסגירה, לאחסון, פותרים את כל הבעיה. פעם אחת רבותיי, חג סוכות לא קונים כל שנה. סוכה קונים פעם אחת, סכך, אם שומרים עליו טוב קונים פעם אחת, דפנות קונים פעם אחת, יש לך אותם לכל החיים. אפשר לעשות כל מיני קומבינות, נקרא לזה ככה, אבל להשתדל רבותיי שהדפנות יהיו חזקות וטובות כמו שצריך. כל הסוכות למיניהם היום שנמצאות בשוק, באמת יש בהם הכשר בכולם, רובם ככולם, אז כמובן בודקים את כל הדברים שיש לך, גובה מטר, אפשר גם 80 מטר, עושים עלי בדיוק לאלמה, רווח של 23-22 סנטימטר בין אחד לאחד, בכדי שזה יהיה דין של אבות כמו שצריך, בודקים את כל הדברים הללו, ומי שעושה את זה בבית, זאת הדין וזה ההלכה. אפשר לעשות עם חוטי ברזל, אפשר אפילו למתוח חוט חזק, אבל עדיין רבותיי לוקחים פה סיכון לגבי כל החג כולו, וכבר שנה שעברה לפני שנתיים קרה לי מקרה שאחד עשה עם חוט ברזל וחוט פשטן, לא זוכר בדיוק מה היה, הוא מצא את עצמו ביום האחרון של חג הסוכות שנקרא החוט, ואז הבן שלו סיפר לו שאח שלו הקטן לקח את הצוות הזה וחתך אותו את שתי אלה כבר ביום הראשון. זאת אומרת הוא לא קיים מצוות סוכה בכלל. אז למה רבותיי לסמוך על כל הדברים הללו, על דברים ראויים ועל דברים שיכולים לזוז ויכולים להיקרה? לכן לדאוג רבותיי שהדפנות יהיו כמו שצריך, על מנת שלא לא תהיה לנו שום בעיה הלכתית. אפשר לעשות דופן מכל דבר, הרב עובדיה כותב אפילו ממקרר, יש מקרר אפילו עם ראש רוחב מספיק, גם איתו אפשר לעשות כל דברים שהם עומדים, שהם חזקים, מקבלים תומה, לא מקבלים תומה, זה לא משנה לגבי הדפנות, אפשר לעשות מכל מיני דברים. היה אחד שאל אותי, מכירים את השולחנות האלה של 100-150 שקל לפלסטיק? של נפתחות, האם מותר לעשות מזה דופן? מה התשובה? מותר, קשור את זה כמו שצריך עם הזיכונים מהצדדים, תעמיד את זה, והכל, כן, זה גובה גם 80 בערך, מצוין, תבדוק את הגובה, זה 80, כן? אתה יכול לעשות מזה דופן, נגמר הסיפור. שוב רבותיי, יש עניין זה אלי וענווהו. התנאה במצוות שאנחנו צריכים לעשות, רבותיי, את הסוכה יפה. תשנו כי אין תדורו. מה שאדם עושה בבית זה לעשות בסוכה. הבית שלנו הזה יפה, הוא בן פורת יוסף. הכל מתוקתק, הכל מסודר, הכל יפה, הכל נקי, מנורות, עיצובים, נכון? לבריאות. אדם יש לו בית טוב, יש לו יישוב הדעת, שנה, דירה נאה, כלים נעים.
מרחיבים דעתו של האדם, לבריאות. גם הסוכר, רבותיי, צריך שתהה נהה, צריך שתהה יפה. אם כתוב בספרים הקדושים, שמי שיכול לצאת שבוע ימים מהסוכה, אשרה ואשר חלקו, אז צריך לזה תנאים, רבותיי, בצהריים חם. יש אנשים, מביאים מסגנים ניידים, שמים להם כמו להבדיל של סוכות אבלים, שם לו שבוע ימים מסגן, עולה לו 100, 200, 300, 400, 500 שקל, אומר השם משלם, מזונותיו שאדם קצובים או של שנה ועוד השנה, חוץ מהוצאות שבתות, שבתות וימים טובים, זה מצוות, בורא עולם משלם על חשבונו, על חשבון הברון כמו שאומרים, שם לך מסגנים, שם לך הכל, מסדר לך דברים כמו שצריך, מרגיש בכיף, יכול לישון צהריים, ללמוד תורה, לסדר דברים כמו שצריך. זה לא חובה מבחינה הלכתית, אבל שוב, אם חז"ל אומרים תשנו כן תדור, באושפזיני לעין קדישין, נמצאים בתוך הסוכה. אם אדם רבותיי, הרב עובדיה מגיע לו לסוכה, בבא סאלי מגיע לו לסוכה, לא משנה איזה רב גדול, איזה פאר, איזה כבוד, איזה אדם, אברהם, יצחק, יעקב, כל הצדיקים נמצאים שם. צדיקים קדושים, אולו אושפזין קדישיני לעין, מזמין אותם בפנים, זה לא איזה סיפור, איזה משהו, זה אמת לאמיתה, נמצאים בתוך הסוכה, נמצאים איתנו ביחד. אז כל אחד מאיתנו רבותיי ישתדל כמה שיותר לשפץ ולסדר ולייעל על מנת שיוכל להיות כמה שיותר בסוכה וכמה שהסוכה תהיה יותר יפה, יש לו יותר מצווה. כל שנה ושנה אנחנו יודעים איפה הנפילות שלנו, יש אחד, יש לו הרבה זבובים. עזבו את האיסורים של התולעים והזבובים שאדם יכול לאכול בתוך האוכל. סכנת נפשות רבותיי, לכן להגיד גם לנשים הצדקניות בבית, לא לשים את הסלטים מוקדם. כי ברגע ששמים את הסלטים מוקדם, סכנה. אלא אם כן היא רוצה לסדר סלטים, שים אותם על השולחן, תקחה מפת ניילון כמו שאנחנו שמים, עליה, על מנת שלא תהיה בעיה. אבל יש אחד אשתו בר חשים, יתושים, כל שנייה עפים לו שמה, וכל שנה הוא מתעצבן ומפריע לו וכואב לו. מה עושים? קולים את הדבר הזה, איך קולים את הדבר הכחול הזה? תולים אותו. אחד, שתיים, שתי הכיוונים, היום הכל בזול, 40-50 שקל, גם אתה גומר את הסיפור, אתה שומע בזיבזים, בזיבזים, בזיבזים. ברור השם, ברג, סקילה, חנק, הכל בפנים. פותר את הבעיה. כל שנה מתענה, כל שנה סובל, כל שנה אותו דבר. אתה קצת תפטף, חם לך? שים מעברר, סדר את הדברים שלך נחמד. סדר את הבגדים כמו שיהיה לך נוח גם כן, שתוכל לשבת כמו שצריך. סדר את הכל רבותיי, על מנת שבן אדם לא יגרום למצב כזה, שהוא נכנס הביתה. פשוט וברור שבתנאים היום, וגם כן במזג האוויר, איך שנראה כרגע, הרבה יותר נעים להיות בבית עם המסגן. אבל עדיין, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, צאו מהבית, תשבו בסוכה. מצווה רבותיי, אחת המצוות היחידות שכל הגוף שותף בה בכל המצווה. תפילין של יד זה יד, תפילין של ראש זה ראש, ציצית זה החלק העליון. כל מצווה יש לה משהו מסוים. או סוכת אורו של לוויתן. נכון. אנחנו כולנו בגוף, בתוך המצווה, בתוך הסוכה, כביכול הסוכה זה האישה, ואנחנו זה הוולדים, האישה בהיריון, כן? ואנחנו יוצאים ככה אחרי שבועים עם הסוכה, בריאים שלמים. זוכר סיפור שקראתי באחד העלונים שהיה עם מרן הרב קניבסקי, שליטה, שסיפור על ילד אחד שהיה לו ניתוח של המחלה הידועה. ואז אמא שלו לפני חג הסוכות באה למרן הרב קניבסקי לקבל ברכה. ואז היא אמרה לו, הרב, אני מפחדת מאוד מהניתוח, זה ילד קטן, אני לא יודעת מה, זה ניתוח מאוד מאוד ארוך. אמר לה גברת, תקשיבי, את יכולה לעשות מה שאני אגיד לך? אמר לו, כן, מבטיחה, כן. עוד מעט חג סוכות אמר לה, ושאם מי שמכיר את מרן הרב קניבסקי הוא לא איזה בבא, הוא יותר איש תורה, איש הלכה, ש"ס, פוסקים. תקשיבי, אני אומר לך בעזרת השם יתברך, בזכות מצוות הסוכות, אם הילד יהיה שבוע ימים בסוכה ולא יצא, יהיה ישועות. שמע את זה, תענוג. בקיצור, הייתי לו ניתוח לפני חג סוכות, יום יומיים לפני חג סוכות. ניתוח בעול, דחוף, לא כל יום וכל רגע יש ניתוח כזה, מביאים את הרופאים המומחים לעניין. ואם מתקשרת לבית חולים, או מתקשרים אליה יותר נכון, ואומרים לה גברת, יום האשפוז כך וכך, אומרת, אני לא מגיע. מה לא? אני לא מגיע. אתם רוצים? אם אני אבוא, זה אולי אחרי סוכות. אני, אחרי עד סוכות, לא עושה שום ניתוח. מה קרה? סיפרה לה את הסיפור. עזבי כל הכבוד לרב, ובסדר גמור, אבל התחיל להם פסוקים, וניתנה, ורפואה, ושלא יהיה התאבדות, ומצווה ללכת לרופא, וכו'. אמרו, תקשיב, מרן הרב קניבסקי לא מדבר סתם. הוא לא אחד שכל שנייה נותן סגולות. אני לא אבוא. היא מספרת, אתם יודעים מה זה לתפוס ילד בגיל 5-6, שבוע ימים בתוך סוכה? אוי, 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 אוי. מה, עשו משמרת, כל הילדים, ההורים, בוקר, צהריים וערב, הכל בתוך הסוכה, תשנו כן תדורו, לא? משחקים, הכל, מה, רק שלא יצא מהסוכה. טוב, קשור מהבית חולים, יום לפני סיום חג הסוכות, אומרים לה, טוב, גברת, אחרי חג הסוכות,
איך לא שמתי לב, אחרי חג הסוכות, מגיע לניתוח. הרב אמר, לפני הניתוח עושים שוב בדיקה. גברת, הבן אדם יש לו גידול כזה גודל, מה נדברת? לא היה ולא נברא. זה גם עולה כסף. לא מעניינת אותי, אני אשלם, אני לא יודע מה אני אעשה, אני אקבל אישור מקופת חולים. אין, אני חייבת. הפכת העולם, הצליחה. פלא פלאים רבותיי. עשו בדיקה לילד, נעלם הגידול. שבוע ימים הילד ישב בתוך הסוכה. לא זז מן הסוכה. שבוע ימים נעלם הגידול, הרופאים אמרו פלא גדול, דבר שלא היה לעולם. תראו מה זה כוחה של מצוות סוכות, רבותיי, שכל אחד מאיתנו באמת צריך להשתדל כמה שיותר. נכון שההלכה קובעת שמצטער פטור מן הסוכה. ואם יש יתושים וזבובים וריחות לא נעימים וחם לך וקשה לך ולא נוח לך מהמזרון ויש קולות של חתולים וכל מיני דברים מהשיחים ואדם, נכון, במקרה כזה אדם מצטער פטור מן הסוכה, יכול לישון בבית. אבל רבותיי, זה דברים שאפשר למנוע אותם. הנה עכשיו אנחנו נמצאים עם שלוש לפני חג הסוכות, אפשר למנוע את כל הדברים. אמרנו יתושים, קונים כותל יתושים, חם, מעברים, אחד, שתיים, מזגן היד, אפשר לארגן אם הוא שרוצה יכול לארגן. מה יש, מה בעיה, מה עוד? כל בעיה אפשר לפתור אותה, כל דבר אפשר לפתור אותה, על מנת שאנחנו נוכל להיות בתוך הסוכה ולקיים אותה. ידוע הפירוש בשם הרבי מחבד, שאמר מצטער פטור מן הסוכה. אמר הרבי, אם אדם הוא מצטער מחג סוכות, הוא פטור מן הסוכה. כל המהות של חג הסוכות זה שמחת בחגך ואיתך שמח. אם אתה מצטער, אתה פטור מן הסוכה, צא החוצה מן הסוכה. כל המצווה זה לשבת בסוכה להיות שמח. אם אתה יושב פה עצוב, צא מהסוכה, המצווה לא שייכת אצלך. כל זה רבותיי מחבר אותנו ואומר לנו כמה אנחנו באמת צריכים להשתדל בדבר הזה, לסדר את הדברים כמו שצריך ולקיים את המצוות כמו שצריך. אם זה השיעורים של האכילה, תכף נדבר על זה, וכל העניינים רבותיי והשינה וכל הדברים, להשתדל רבותיי לקיים את הדברים כמו שצריך. זה חג טוב, זה חג יפה, זה חג שאפשר להגיע בו להשגות מאוד מאוד גדולות, לשמחה יתרה, לדברים מאוד מאוד גדולים, בפרט שזה אחרי 40 יום ראש השנה ויום כיפורים, שכולנו התפללנו והתחזקנו, התקרבנו להשם, להשלים את התשובה מאהבה, משמחה, וככה בעזרת השם יברך נוכל להתחזק. אנחנו יודעים רבותיי שיש מצווה לאכול כזית לחם בחג הפסח, בליל ראשון של חג הסוכות. מאיפה למדו את זה? גזירה שווה טוטו. כמו שיש מצווה לאכול כזית של מצה בחג הפסח, כך יש מצווה לאכול כזית לחם בחג סוכות. את הכזית הזה רבותיי צריך להוסיף קידוש ואוכלים את הלחם, את הכזית הזה. כשאנחנו אוכלים את הכזית רבותיי צריכים להשתדל לאכול אותו תוך 4 או 5 דקות. זאת אומרת לא לדבר דיבורים, לא למהר להגיד, להביא דברים מהמטבח. קודם כל דבר ראשון עוצרים, אומרים לכולם לפני הקידוש, אנחנו עושים נטילת ידיים אחרי הקידוש, 4-5 דקות כולם הולכים כזית, אוכלים כזית לחם. יש מצוות עשה מן התורה. ובגלל שיש מצוות עשה מן התורה לאכול לחם בסוכה, לכן גם אם אדם לא אמר בברכת המזון יעלה ויבוא, חוזר. רק פעמיים שאדם לא אומר יעלה ויבוא בברכת המזון הוא חוזר, בפסח יום ראשון ובסוכות יום ראשון. מכיוון שיש מצווה לאכול כזית פת, בחג הסוכות בלילה הראשון, ויש מצווה לאכול כזית של מצה בחג הפסח בלילה הראשון, מצווה מן התורה, לכן אם אדם לא אמר יעלה ויבוא, חוזר. שרה ברכת המזון שאדם לא אמר יעלה ויבוא, כולל יום שני בבוקר, גם כן לא חוזר, מכיוון שהמצווה היא רק ביום ראשון בלילה, ולא ביום שני בבוקר. אז לכן את הכזית הזה צריך לאכול תוך 4 או 5 דקות. יש כאלה אומרים, בגלל שזה כסירה שווה לחג הפסח, יש עניין לאכול את זה בלי חומוס, בלי תחינה, בלי מטבוחה, בלי כלום. לאכול את זה לבד. זה לא חובה מן הדין, אפשר לאכול את זה גם עם קשר דברים, אבל מרן הרב עובדיה חושש לדעה הזאת דווקא ואומר, אם אפשר לכתחילה לאכול את הכזית הזה בלי שום לפתן. 4-5 דקות לאכול אותו לבד, מה זה כזית? כזאת היא חתיכה של חלה. בסך הכל זה חתיכה לא גדולה, אם נלך לפי נפח בכלל, זה שיעור קטן, אתה אוכל את זה, כן, 2-3 ביסים. מפרק, כמה זמן לוקח לאכול משולש פיצה? 3 ביסים בפנים כבר, לא? אז אני אומר, אוכלים לחם, להשתדל לאכול אותו גם כן בלי לפתן, בלי כלום, שוב, אדם שקשה לו, אדם שלא יורד לו, אדם שלא מותר לאכול את זה עם שאר דברים, אבל בעיקרון, לאכול כזית, לאכול בלי כלום. רק את הלחם נטו, 4-5 דקות. מי שקשה לו 4-5 דקות, הוא לא אסלאט, אין לו שיניים וכו',
אפשר גם תוך 7.5 דקות. אבל לכתחילה, 4-5 דקות, להשתדל לגמור את הכזית הזה. שנייה, אני דיברתי על מצוות עשה מן התורה. שנייה. אז יש מצוות עשה מן התורה, לאכול כזית, לחם, בסוכות. לאכול, ויש עניין לאכול אותו בלי לפתן. עכשיו, מכיוון שאנחנו בקידוש מברכים לשב בסוכה, וידוע שההלכה קובעת שאדם שאוכל פחות מקביצה פטור מן הסוכה, בגלל הברכה שבירכנו, יש גם חיוב לאכול קביצה. ועכשיו אני מסדר את הדברים, מה שהצדיק שאל. את הכזית לחם יש מצוות עשה מן התורה. עצם האכילה של הכזית. בסדר? רק מכיוון שיש עוד הלכה שאומרת שמי שבירך לשב בסוכה צריך לאכול קביצה ואילך, לכן אדם אוכל קביצה ואילך, אבל החיוב לאכול את הכזית הוא תוך 4-5 דקות או 7 דקות עם מי שקשה. גם את הקביצה, הרי נטלנו ידיים, נכון? בירכנו נטילת ידיים, נכון? וגם בירכנו לשב בסוכה בקידוש. גם את הקביצה צריך לאכול אותו לכתחילה בגדי אכילת פרס. כל כזית בגדי אכילת פרס. אז לגמור את זה, להשתדל 7.5 דקות, 8 דקות, לגמור את הכל. שוב אני חוזר, זה קל, זה פשוט. אדם ביום שישי, ערב חג, יום חג, אוכל חצי חלה לבד. לא? אין בעיה, נכון? אוכלים בקלות. אז הוא יאכל את זה לאט לאט, יסיים את הדברים. אז את הכזית, את מצוות עשה מן התורה, ואז יצטרך לאכול כביצה בשביל הנטילת ידיים שהוא בירך, וגם שיהיה לו סעודת חג, וגם כן שהוא בירך לשב הסוכה בקידוש, ככה יוכל לצאת ידי חובה בכל הברכות הללו. כן. כן. בירך עשה קידוש, עשה לשב הסוכה. חזר מהבית, זה לא הפסק. עוד הפעם. עשה קידוש, בירך שלשב בסוכה. כן. לא, זה לא הפסק, הבנתי. עולה קומה חמישית. כן, הבנתי. זה לא הפסק? אני אסביר. הוא שואל שאלה יפה. אדם עכשיו עושה קידוש בסוכה. הוא גר בקומה רביעית, חמישית, שישית, שביעית, גם מעלית שבת אין לו, וגם אם יש לו, יש כאלה שלא סומכים, אז הוא עולה ברגל. עכשיו, כל התהליך הזה מהקידוש ועד הנטילה יכול לקחת 6-7-8 דקות, אם יש גם אנשים עוד שנוטלים ידיים. 10 דקות. האם זה הפסק? התשובה היא שלא. זה לא הפסק. כל זמן שאתה מתעסק עם עצם הנטילה ובכוונה ליטול את הידיים על מנת הסעודה, זה לא נקרא הפסק, ואין לך שום בעיה. גם הירידה שאתה יורד ברגל אחרי הנטילה שנטלת, גם כן זה לא הפסק. א', כי לדעת מרן בכלל מותר לדבר אחרי נטילת ידיים, זה אחד. שתיים, מכיוון שאתה הולך לכיוון הסעודה, לכן זה לא נקרא הפסק. זה אחד. מה שכן, יש עניין סתם ככה, שידעו בהלכה. עניין, לא אמרתי הלכה, אמרתי עניין. שאדם שנוטל ידיים, שלא יעבור 12, 13, 14 שניות עד שהוא אוכל את המוציא לחם מן הארץ, אם אפשר. בסדר? יש עצה טובה שכתבו את האחרונים. נגיד עכשיו אדם הולך לאולם אירועים. הוא הולך לעשות נטילה בחוץ, חוזר, נכון? הוא יברך על נטילת ידיים, יתעסק עם הניגוב עד שהוא מגיע לשולחן. ואז הוא פתר את הבעיה. הרי כל עוד שאתה מתעסק עם הניגוב ולא ניגבת את הידיים, אתה לא יכול לאכול את הלחם לכאורה. ואם אדם שאוכל בניגוב ידיים, זה כאילו אוכל לחם טמא, אומרת הגמרא. אם אתה מתעסק עם הניגוב, מתי סופרים את ה-12 שניות? משעה שסיימת לנגב. וכל עוד שאתה הולך ומתעסק עם הניגוב לאט לאט, זה לא נקרא הפסק. אז לכן גם עצה טובה בשביל קיים את זה, שאתה יורד במדרגות, תנגב את הידיים לאט לאט, על מנת שכמה שיותר שתסמיך את העניין. בסדר? עכשיו אני חוזר למה שאחד בו זרק ואמר, מן הראוי להשתדל לדאוג למים לפני. אני אומר לדוגמה, אדם יכול לקחת לי, כן, למלא אותו, או בקבוקים וכו', ליטול ידיים. זה לא תמיד מסתדר, כי לפעמים יש לך 20-25 סועדים. צריך להביא כמות מים גדולה. לפעמים אדם נוטל ידיים במקום שיש שם דשא או עצים, אז עכשיו עבר עודי, עבר איסור בשבת. אז לא תמיד זה פרקטי. אבל אם בן אדם באמת יכול להתכונן מבעוד מועד ולהכין את המים, או הולך ליטול ידיים, אני יודע, אצל השכן בקומה ראשונה, אני יודע לבקש ממנו טובה, אז מה טוב ומה נעים? כבר 27 יש בקופס סופן. כן, אבל זה לא הפסק. בסדר, בגלל זה לא הפסק. טוב, נמשיך. יש כאלה שאומרים שיציאה מהבית, הסוכה, זה לא הפסק. בגלל שזה מבית לבית, מקום למקום. לא, זה, אני אסביר שנייה, דקה. במקרה שהוא שאל, הוא שאל לגבי קידוש. זה קצת שונה, כי בקידוש, לכאורה אני לא סומך על הברכות שבירכתי בקידוש. הרי אני עכשיו הולך לדרך המוציא.
כשנגיד אני מברך על התה ויוצא מהסוכה, אז זה כבר עניין אחר, כי אני חוזר חזר לשתות אותו תה. הוא שאל האם הקידוש והזה שאני הולך עוד 7-8 דקות לעשות המוציא, האם זה הפסק בין הקידוש לבין המוציא? זו הייתה השאלה שלו, וניתי לו שלו. בסדר? זה לא הפסק, אבל הפסק מבית לבית כן יש הפסק, שבו יש בעיה אחרת. זה כבר סוגיה אחרת. אין בעיה עם זה? תראה, בהלכות ברכות, קשה להגיד את המילה אין בעיה, כי כמעט כל דבר יש בו מחלוקת. אני לפני חודש, חודשיים הייתי פה ודיברתי על הנושא הזה, על אדם שבירך על שתייה ואכילה בתוך רכב. האם זה נקרא שהוא בירך בתוך בית או בתוך רחוב? כי מצד אחד רכב הוא סגור. זה נקרא אוהל זרוק. מצד שני הוא כאילו בירך ברחוב, כי הוא לא בתוך בית. ואדם שנגיד, אני עכשיו הייתי ברחוב, יצאתי עכשיו בחוצה, מפה הייתי בחניה, בירכתי שהכל על השתייה, והתחלתי להתהלך לי. זה הפסק? לא, כי מלכתחילה בירכתי בחוץ. אין לי פה יציאה ממקום למקום. האם רכב זה נחשב בחוץ או נחשב בית? מחלוקת האחרונים. אמרתי, דיברתי על נושא הזה פה, ואמרתי, מי שבירך בתור הרכב ויצא החוצה, ולא בירך שוב, ודאי שלא על מה שיסמוך. זה נפקא מינה לאנשים שמתעסקים בסחורה, מחלקים סחורה, הוא שותה או אוכל בתוך הרכב, יוצא, מוריד סחורה, נותן צ'ק, נותן כסף, אחרי 2-3 דקות חוזר לרכב, הוא אומר, אני מוצא את עצמי 40 פעם ברך. התשובה היא שהוא יכול גם לא לברך, מכיוון שהברכה שהייתה ברכב, כביכול הייתה מעיקר ברחוב. יש לזה לדעת כמה פוסקים דין של הולכי דרכים, והוא לא חייב לברך. אז לכן לשאלתך, סוכה לכאורה זה הרי, וזה כביכול לדעת הרבה פוסקים נקרא כמו שאתה מברך ברחוב. בסדר? אז לא ממלכת לבית וחזרת, זה כבר עניין אחר. דבר, יצאת מהסוכה, חזרת מהסוכה וכו'. אם היית בסוכה ויצאת נגיד לחנייה או לדשא, זה לא נקרא הפסק. לא. אבל אם עלית לבית, זה כבר מחדר לחדר, זה כבר נקוד. זה מבית לבית, זה כבר עניין אחר. כל פנים, בואו לא נסתעף, אני רוצה לדבר על נקודות מסוימות. אז זה לגבי זה. עכשיו רבותיי, אנחנו יודעים שעל פי ההלכה, אני עושה את תזכור קצר, ואז אני אגיע להלכה שאני רוצה להגיד. אדם יכול לאכול פירות, לשתות מים, כל הברכות של בורא נפשות וכולי, עץ אדמה, שהכל, מחוץ לסוכה. אפילו לפי דעת מרן השולחן ערוך, אפילו ברכת הגפן, אפשר לברך מחוץ לסוכה. לכן אם אדם רוצה שבת, חוזר הביתה, הוא רוצה חג וחם לו, הוא רוצה לעשות הבדלה בבית ולא בתוך הסוכה, מותר לו מעיקר הדין. אף על פי שיין זה דבר חשוב, ויש לו ברכה אחרונה, ולכאורה יש לו דין כמו פת, לעניין חג הסוכות אפשר מעיקר הדין לשתות יין מחוץ לסוכה. יש מחמירים, מי שיכול לעשות הבדלה או לשתות יין בתוך הסוכה מהטוב או מנעים, מעיקר הדין זה מותר. אז אמרתי, עץ, אדמה, שהכל, אורז אפילו שהוא מזונות, גם כן אפשר לאכול מחוץ לסוכה. מה אסור לאכול מחוץ לסוכה? לחם, יותר מקבצה. פת הבא בכסנין, כל המזונותים. יותר מקבצה, וגם כן נטריות וכל כיוצא בזה, גם כן פה מעיקר הדין, צריך לאכול את זה בתוך הסוכה, מי שאוכל יותר מקבצה. אף על פי שלמשך כל השנה כולה, דוגמה אדם עכשיו אוכל שתי רוגלחים, אין על זה ברכת המזון, נכון? מכיוון שהוא אכל קבצה מפת הבא בכסנין, דבר שהוא מסביע, צריך לאכול את זה בתוך הסוכה. לא מדבר עכשיו לגבי הברכה אם לברך, דיברתי לגבי אכילה בתוך הסוכה. בסדר? אז אמרנו נסכם, שתייה, כל השתייה למיניה. אפשר לשתות מחוץ לסוכה, עץ, אדמה שהכל אפשר מקרד מחוץ לסוכה, המוציא מזונות יותר מקבצה חייב לאכול בתוך הסוכה. עכשיו הבחור הזה שיהיה בריא השם ישמור אותו, עשה עכשיו סעודת המוציא לחם מן הארץ. עשה המוציא בסוכה, וזה מאוד מאוד מצוי רבותיי בחג, בפרט שעושים הרבה על האש. ואז הוא עשה המוציא, אכל קבצה בתוך הסוכה. יוצא החוצה למנגל, או לתוך הבית. אסור לאכול במקרה כזה מחוץ לסוכה. למה? אף על פי ששתייה מותר מחוץ לסוכה, וכן מותר לאכול ענבים מחוץ לסוכה, וכן מותר לאכול שרפרות מחוץ לסוכה, מכיוון שהוא בתוך סעודת המוציא, והרי הוא לא בירך על השתייה, בגלל שהמוציא פטר אותו, כל דבר שבתוך הסעודה הוא נחשב כמו המוציא. ולכן, אסור לשתות מחוץ לסוכה. זה לא מוסכם, יש מחלוקת הפוסקים בזה, זאת הכרעת מרן הרב עובדיה ורוב ככל הפוסקים הספרדים אחרוני זמננו שאסור לאכול ולשתות מחוץ לסוכה שום דבר כאשר אדם נמצא בתוך סעודה. רבותיי, זה מאוד מאוד מצוי, זה קורה וצריך להיזהר בדבר הזה מאוד, מכיוון שזה דבר שאומר מצוי אפשר להיחשל בו. את כל הדברים הללו צריך לאכול מחוץ לסוכה, אבל אם בתוך הסוכה, אבל אם אדם לא בתוך סעודה אתה מוציא לחם מן הארץ, הוא הולך לטיול עם הילדים, המשפחה, בכל המועד סוכות, שדרך אגב זה לא זמן יותר מדי להסתובב ברחובות,
אבל אם באמת משעמם ואין מה לעשות, לוקחים את הילדים לטיול. שיבואו לפה. מה? שיבואו לפה. שיבואו לפה. כן. בואו לא משעמם. אין פה עוד יוסף. אז... כתוב שאתה צריך לטייל בסוכה גם. אמת, זה אולי... אולי תעשו משהו חשמלי פה. יש בסוכה גם. כן, אתם בפנים אבל. האמת היא, במקום שביטול תורה ויחם לאנשים, תורה זה מעל הכל. אז בקיצור, הוא הולך טייל עם הילדים. הוא רוצה לאכול, לשתות, עץ, אדמה, שהכל מחוץ לסוכה, מותר לו. אם הוא יודע שהוא הולך לאכול, פשוט יכין פרוסות פחות מקבצה. ייקח, כמה פיתה שוקלת? 190 מנה. מה? זה שמה שגלתי איתה ראש 124. או, איזה פיתה לקחת? שלוג מלך הבשן? 100. בסדר? אז ייקח פיתה, יחלק אותה לשלוש נגיד. בסדר? שלוש, שלוש וחצי. כמעט חצי. 40 גרם שתהיה. בסדר? 40 גרם פחות או יותר. יש פיתה כזית. איך? יש פיתה כזית. התכונן במקרים כאלה לפיתה כזית, אבל שלא אוכל 4 פיתות, כן? שיזהר. יכין לילדים ולעצמו פיתות, כזית, פיתות 40 גרם, 45 גרם, יאכלו את זה, כן? יעשו ברכת המזון, לא זווים, אחרי 7.5 דקות, שוב פעם יאכלו פיתה. וככה הוא לא יהיה מצב שהוא בכדי אכילת פרס, מתחייב ליותר מכזית. אז שוב אני חוזר רבותיי, במקרים כאלה צריך להתכונן. הרב עובדיה מביא בספר חזון עובדיה, שאדם שנמצא ממקום למקום, טס ממקום למקום, הולך ממקום למקום, לצורכי עבודה וכו', הוא פטור מן הסוכה, כי הוא גם מצטער וגם אין לו סוכה. אבל כותב הרב, כל זה כשאדם הולך לצורכי עבודה שהוא חייב, אבל אם אדם הולך סתם לטייל, אין שום היתר בהלכה. יש אנשים הולכים לכל מיני גני חיות, וכל מיני סופרלנדים וסופרמרקטים וכל מיני מקומות, אומר לך, אני הולך דרכים, אין לי פה סוכה, אני פטור. אתה הבאת את עצמך למצב הזה, חביבי. מה, לך תקנה סוכה מתנפחת. תשים אותה, יש אפשרות לכל דבר. אם היית חייב ללכת לזה מקום מסוים ולא הייתה לך ברירה, אין מה לעשות. אבל כאשר אתה לכתחיל הגורם לעשות את הטיול, באופן כזה אתה חייב לקיים מצוות סוכה, ואין שום היתר בהלכה לאכול מחוץ לסוכה. עכשיו, אדם שאוכל קבצה, חי בסוכה. כשהוא אוכל קבצה, הוא מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו תותיו וציוונו לשב בסוכה. זה באכילת פת מקבצה ואילך. לגבי פת הבא בכסנין, אז... הוא צריך, בשביל לברך לשם הסוכה, בעיקרון הוא צריך לקבוע סעודה. למה? מכיוון שהקביעות הסעודה הזאת היא, יש לו דין של פת, ואז כאשר הוא אוכל את השיעור של קביעות סעודה, אז יש לו דין של פת, ממילא הוא צריך לברך אשר קדשנו תותיו וציוונו לשם הסוכה. אבל כאשר אין לו עניין של קביעות סעודה, נכון שזה חייב בסוכה, חייב, כי הוא אוכל קביצה ואילך, אבל עדיין לברך בשם הסוכה, אנחנו לא מברכים ספק ברכות להקל. אגב, ידוע שדעת הרמב״ם שכל סוכה וסוכה שאתה בא אליה בחג, צריך לברך עליה את הברכה הזאת לשם בסוכה, וככה נוהגים הרבה מהתימנים. לנו הספרדים זה ברכה לבטלה, ואין שום היתר בהלכה שאדם נכנס לסוכה מסוימת, והוא לא מתכוון לאכול בסוכה כזה התפעת, לברך סתם ברוך אתה השם אלוקי למלך העולם, אשר קידשנו תותיו וציוונו לשם בסוכה, מכיוון שזה ברכה לבטלה. מה אמרתי, כזית? אז רק אם הוא מתכוון לאכול קבצה. אם הוא לא מתכוון לאכול קבצה בסוכה, אלא רק לבוא לבקר או ביקור חג או סתם לאכול עץ אדמה שהכל, באופן כזה הוא לא יכול לברך ברכת לשם בסוכה. כך הדעת רוב ככל הראשונים. כן. אם אדם אוכל שיעור, הרב עובדיה כותב חידוש יפה, שאם אדם אוכל שיעור של קביעות סעודה, אפילו מטריות, שזה מעשה כדרה, צריך לברך לשם בסוכה. כן. זה חידוש. אדם שאוכל קוסקוס או מטריות, שיעור של 216 גרם, שיעור של קביעות סעודה, ודאי שחייב לשבת בסוכה, גם מברך לשם בסוכה. מה החידוש? אפילו שאדם שאוכל לטריות או קוסקוס במשך כל השנה כולה, 300 גרם, 400 גרם, 500 גרם, לעולם לא תהיה לו ברכת המזון. למה? זה מעשה כדרה. החידוש הוא שבחג הסוכות יש לו דין כמו של פת, ואסור לו לאכול מחוץ לסוכה, ואם הוא אוכל שירושי גבות סעודה, הוא חייב גם לברך לשם בסוכה. 162, כן, הרב עובדיה בעיירה שם החמיר, יש הרבה פלפולים בעניין, עוד חזון למועד. אבל לא ברכת המזון, בגלל. איך? לא, לא, לא ברכת המזון, ברכת מעין שלוש, כן, כן. כן. תרופותן, כמו אז.
162 שהרב כתב, אז הוא יכול לברך לשם בסוכה? כן. מה מברך על זה ברכה ראשונה ואחרונה? לכאורה לפי הספק ספקה אפשר גם לברך על זה המוציא, לא? מה? תסתכלו שם למטה, שאלו את השאלה הזאת הרבה מקומות, אבל כל פנים זה ההלכה, לא באתי לשנות את ההלכה חלילה. ואיך מזונות? ועל המחיה בחר האחרונה, מנכון 162 גרם, לא 216 גרם, 3 קבצים ולא 4. טוב, גם לגבי הקישוטים, רבותיי, אני רוצה לגעת בכל מיני נקודות שהן מצויות. גם לגבי הקישוטים שתולים בסוכה, וזה אני מזהיר, למה? כי הרבה בתים, הילדים מתעסקים בקישוטים. אז אם הילדים רוצים לתות את הקישוטים על הדפנות או על הבד, אין בעיה. תעשו מה שאתם רוצים. אבל אם הם תולים את הקישוטים למעלה, פה צריך להשתדל לכתחילה שהקישוט לא יצא 4 טפחים. עכשיו אני מסביר את הנקודה. אם אדם עכשיו רוצה לשים, עכשיו הילד עשה שרשרת, מכיר את השרשראות? פעם זה יותר נעמים קונים, זה כבר מוכן. עשה שרשרת. והוא רוצה לעשות את השרשרת, הוא שם את השרשרת בסוכל, בסכך למעלה או בעצים, ומוריד אותם למטה. זה מותר, זה אין בעיה. אבל אם הוא רוצה לשים אותם באוויר, אוקיי, הם עומדים באוויר, פה צריך לדעת שלכתחילה לא ירד 4 טפחים, 32 סנטימטר. למה? כי ברגע שזה יורד 32 סנטימטר, אז במילה זה כביכול מתחת לסכך, ואם אתה יושב מתחת לזה, אתה יושב מתחת לסכך פסול. אז לכן צריך להשתדל בדבר הזה. לגבי המנורות, גם הרב כתב לגבי המנורה, ששמים בסוכה, כל מיני דברים, גם שם צריך להשתדל שלכתחילה תיאור בתוך 32 סנטימטר. חוץ מאם זה מה שהיה פעם בן שחי כותב, אם זה הששית עם אש, שיש חשש שכך יישרף, אז הוא יתיר יותר למטה. והוא כתב לו לשבת מתחת לזה. אבל אם היום פלורסנטים, מנורות, כל מיני לדים למיניהם, להדביק את זה כמה שיותר לסכך, על מנת שלא תהיה בעיה, אפשר גם עיקר הדין לשבת מתחת לזה, והמחמיר לא לשבת מתחת למנורה, תבוא עליו הברכה. כן. יש לי קישוט, קיבלתי אותו היום, שהוא כמו העיל כזה, מנייר מאוד מיוחד. כן, מכיר, נו. עכשיו הוא גדול. כן. אם אני שם אותו בפינה, שלא יושבים מתחתיו, יש בעיה? לא, אין בעיה. אבל אין לך גם בעיה ככה, כי הגדול הזה, אתה לא שם אותו באוויר. לא, באוויר, הוא לא כמו העיל כזה, משהו יפה. רגע, אז רגע, מה מחזיק בינו לבין העיל? אתה שם אותו נגיד על הסכך למעלה? איך אתה קושר אותו? אתה רוצה, חוט לולה ארוך אתה רוצה לעשות? לא, לא. אז מה? יש את הצורה שלו ויש לו מין, יש לו מין ידית כזאת שיהיה לאותה... הידית זה חלק מהקישוט או זה סתם ידית? קישוט. אז אמרתי, לכאורה אין בעיה בזה, גם אפילו לא באמצע. אבל שים את זה בצד. לא, באמצע הוא, הקוטר שלו הוא גדול. לא, אני מדבר על המרחק, מרחק מן הסכוכה. אבל כמו שאמרתי, אם אתה קושר את ה... אם אתה קושר את הקישוט, דבוק לסכך ישירות, אז פה אין לך בעיה, בדיוק. זה עיל גבוה. אז תשים אותו בצד, שים אותו בצד, מצוין. גם לגבי הסירים, רבותיי, אני שואל אתכם, ואתם תעזרו לי לענות. הרב עובדיה והרבה אחרונים כותבים, אני רק כתלמיד מנסה להבין דברי רבותינו, שסירים לא שמים בסוכה, נכון? נכון. יפה. קודם כל חשוב לציין שתבניות חד פעמיות מותר. קריות הגשה, מותר. וקריות יפות, מותר. יפה, מותר. למה? שנייה, עכשיו לגבי הסירים. אני שואל אתכם, היום בבתים שלנו, רוב ככל הבתים, המטבח והסלון מחוברים, נכון? בטחות או יותר? נכון? ואנחנו גם שמים סירים, לוקחים סירים, מביאים סירים, לכל מקום, לכל עניין, יש אנשים גם שמים סירים על השולחן. אני רגע, דקה, דקה. הסוכה זה אמור להיות כמו בית? נכון? נכון, אנחנו נגמור בית? לכן הפוסקים התירו אפילו בינו לבינה וכל מיני דברים שאני לא רוצה להרחיב בו. אז מה שעושים בבית, עושים גם בסוכה. אמת? אין סירים בבית? לא, יש קערות יפות, יש צלחות כאלה. רגע, שנייה, אני שואל שאלה פשוטה. עכשיו אשתך שמה את הסירים על הפלטה. לא שמה על הסיר על השולחן. רגע, רגע, על הפלטה. אני אצלם בבתים רוב ככל הבתים הסירים על הפלטה. נכון? מורידים את הסירים, שמים אותם בשיש, בשולחן, ומי שם מוזגים נגיד. השיש והשולחן זה לא בתוך הבית? זה מטבח. אצלי זה בסלון. נו אז מה, אני מחצי, עשינו במטבח מחוברים. יש לי מטבח, אי, והסלון. איפה אני שם את הסירים? שמה. אז כמו שאצלי בבית, אני יכול לשים בסוכה. זה משחק מילים. יש לך מטבח נפרד, ויש לך... לא, אין לי מטבח נפרד. אתה אומר שיש לך מחיצה. לא מחיצה, יש לי אי, אני רואה הכל, יש לי אי. אי. רואה איזה משהו אחר. איך? השאלה מי שרגיל, אתה יכול לשים סיר על השולחן, אתה יכול לשים בסוכה סיר.
כן, לכאורה כן. כן? אז זה רבותיי, בעזרת השם, תשאלו גם את הרבנים שיגיעו לפה, ככה בתור, באמת, תשאלו. תציגו את השאלה כמו שאני אמרתי אותה, אבל כרגע בדיוק. אדם שכל השנה יש לו בית, סלון, הכל מחובר גם יחדיו, הוא משם את הסירים פה, שם אותם שמה, כיחידה אחת, כשאני אוכל, אני רואה את הסירים, הכל טוב יפה, תשנו כן תדורו, נכון? זה הלכה פרטית או הלכה? כן, לכאורה כן. כן, מה שאדם עושה בבית, אני אומר הלכה, היא לא למעשה, אבל לכאורה, מי שמרשה לילדים שלו לנסוע בבימבה בתוך הבית, לכאורה מותר גם לילדים לנסוע בבימבה בתוך הסוכה. כן? כולם אומרים. מה שאדם עושה בבית, יכול לעשות גם בסוכה. למה הייתי רוחה למה פוסקים לעשן בסוכה? מה, לעשן זה דבר מכובד? סוכה שלנו... אדם מעשן גם בבית. רגע, רגע, אתה תבין, זה תלוי באדם או תלוי בכלל? כן, בעיקרון כן. תלוי באדם, אז אי אפשר לעשות פה. איך? למדנו שסוכה יש לה קדושה יותר מבית כנסת אפילו. נכון. ככה למדנו. נכון. אז איך נעשה בימבה בתוך הסוכה? מותר לישון בבית כנסת לכתחילה? לא. איך אתה יושן בסוכה? מותר לכתחיל לאכול בבית הכנסת? לא. איך אתה אוכל בבית סלוח הסוכה? אז לא מדבר על הדברים, מה שכתוב בהלכה שמותר, מותר. אז תסביר לו, תסביר לי איך מותר. אה, אין קדושה, יש קדושה, אין קדושה. יש קדושה בלי. הרב עובדיה אמר, אדם מבוגר שקשה ללכת לשירותים, והוא עושה גם, שמביאים לו סיר גם בסלון, מותר לעשות בתוך הסוכה? לא יודע. כן, כתוב בהלכה שמותר. למה? כי זה הדרך שלו. הוא לא רצה שירותים, יש לו בעיה. מותר לו. ומה קורה בליל דבילה? אין מה כתבו הפוסקים? מה קרה? מה יש? כי מה? מה יש? זה תלוי מסכימה, אם לא... אז עוד פעם, זה לא קשור עכשיו לסוגיה הזאת, אני לא נכנס אליה כרגע, רק באתי לבריכה ראייה, למה עכשיו זה סימן בפני עצמו עכשיו. אבל אני אומר, רבותיי, באמת, צריך לתת דגש לדבר הזה. אני לא באתי חס ושלום לערך הפסק ההלכה, אני רק בתלמיד אמרתי, אני שואל את השאלה, אתם מגיעים לפה רבנים גדולים בעזרת השם, שאלו את השאלה, שאם מישהו יסבר לנו, זה הסבר. עד הם אמרו לא, אולי אחד שום מישהו. טוב. ממשיך. לגבי הסכך, רבותיי, עוד דבר, אני מדבר רבותיי, דברים מצויים. לגבי הסכך, אנחנו יודעים, את הסכך צריך, את הסוכה צריך לסכך בדבר שלא מקבל טומאה. גם להעמיד אותו בדבר שלא מקבל טומאה. ולכן, מה הכי טוב לעשות? אדם שיש לו סוכה ממתכת, ברזל, ישים, בלאו הכי אתה צריך לשים קרשים כי הסוכך לא יעמוד באוויר, אבל ישים קרשים, ועל הקרשים ישים את הסכך. כי אם הוא ישים את הסכך על הברזל, הברזל הוא דבר שמקבל טומאה, ואסור להעמיד סכך בדבר שמקבל טומאה. דרך אגב, לפי מרן הרב עובדיה זה לכתחילה בדיעבד זה כשר, ולפי דעתו גם אפשר לברך על זה. זה רק לכתחילה. אבל ברור שאנחנו מחפשים לעשות לכתחילה ולכנסת דיאבדים, לכן נדאוג לרלסים, נקרא רלסים, נדאוג לרלסים, לקרשים, לשים אותם לטות, לשים אותם ואז לשים את הסכך. עכשיו לשאלת רבים וגם טובים, האם מותר לקשור את הסכך באזיקונים? אז התשובה היא כזאת, לקשור את הלטות שעליהם שמים את הסכך, מותר לשים לקשור אותם באזיקונים, אגב זה לא מוסכם, כי בכמה פוסקים אומרים שגם מעמיד דמעמיד עשו בדבר מקבל טומאה, הרב עובדיה לא פוסק מותם, ולפי דעת הרב מותר לקשור את הלטות באזיקונים ואז לשים את הסכך. את הסכך עצמו לכתחילה לא קושרים באזיקונים. שוב אני חוזר, אם אדם הגיע החג וקשר את הסכך באזיקונים, בדיעבד הסוכה כשרה וגם אפשר לברך עליה לשם בסוכה, אבל זה לא לכתחילה, צריך לדעת את זה. אם אדם רוצה עצה טובה, יש פתרון, אתה שם סכך על הסוכה, תיקח עוד 3-4 לטות, תזרוק 1, 2, 3, 4. גם בלי זה רוח. איך? תלוי באיזה רוח. לא, רוח בצורה, לא. כן? בלי כלום? עזוב שאני אומר גם בלי כלום, אני אומר אם באמת יהיה רוח כזאת שזה גם אף בלי כלום, גם הזיכונים יהיה מותר לשים, אין בעיה. כי הזיכונים זה רק מסדר את הסכך שלא יזוז ויהיה הרמטי. הוא לא מחזיק אותו. כי גם בלילדה שיחזיק אותו, אבל אם יש רוחות, הרבה פעמים בחג הסוכות יש גם גשם, ויש קצת רוחות, אז לשים 4-5 לטות על הסכך, ואז אתה יכול לקשור מסביב את הסכך בזיכונים, כי גם אם לא תשים את הזיכונים, הסכך לא יעוף. בסדר? מה נגיד לשבר מולה?
איזה פרגולה? יש מלא הלכות לגבי פרגולה. יש לנו איסקורית? אתה מוריד לאיסקורית, נשאר לך עצים. עצים? וממה דפוסים העצים? מסמרים. מסמרים. וכרגע שאני מוציא את האיסקורית, צלתה רובה מחמתה או לא? צלתה לא רובה. אתה מוסיף כפות המעצב? לא, כרגע, עכשיו יש הרבה שמש? בדיוק. אז תשים על זה כך. השאלה עם המסמרים שאתה שם שם על העצים שנמצאים שם, אתה שם עליהם את הרלב? יש כאלה, במקרה שלך, כמו שאתה אמרת לי, אתה יכול לשים סכך והסוכה כשרה, יש מחמירים להוציא את המסמרים. בסדר? אני אסביר לך למה. כי ברגע שהסוכה הזאת, כמו במקרה שלך, היא לא צלתה רובה מחמת האלה, יש לה הרבה חמה, אז יוצא שאתה לא סומך על הרלסים בתור סכך. אז זה מעמיד, זה מעמיד. בדיוק, אז זה מותר. בסדר? אבל לכל פנים, לגבי פרגולה צריך שהוא בפני עצמו, זה נושא מאוד מאוד מורכב. אבל אני אומר, במקרה שלך, הנקודתי שאתה שאלת, שאתה מוציא את האיסקורית, יש לך הרבה שמש פחות צל, אתה יכול לשים את הסכך למעלה, ופתרת את כל הבעיה. טוב, עוד דבר רבותיי, אני רוצה להגיד משהו. יש לנו הרבה, אז אנחנו ברוך השם מקשטים את הסוכה, משתדלים לקשט את הסוכה, כי גם הילדים מתלהבים מהנקודה הזאת מאוד והנכדים. ויש, אתם יודעים, כל דבר ששמים, כל מיני פירות ששמים על הסוכה, תמרים, רימונים, זה הוקצה למצוותו. ויש הרבה פעמים שזה נופל, או שאוכלים את זה, או שדורכים על זה. יש עצה טובה רבותיי לפתור את כל הבעיה. כל אדם, כן? כל אדם ששם סכך בסוכה, יעשה תנאי. כל עוד שהוא נמצא על הסוכה, זה בקדושה מבחינתי. ברגע שהוא נופל, פקע ממנו קדושתו, ואז פתרנו את כל הבעיה. כי ברגע שאתה לא עושה את התנאי הזה, אתה מתחיל להסתבך הלכתית. אם זה דבר אכילה, ודאי שאתה לא יכול לאכול את זה. שתיים, גם כי זה דבר שאתה לא יכול לנהוג בו, כי נהוג בזיון. ידרכו על זה, יפילו את זה וכו'. אז לכן לעשות תנאי, אפשר לעשות אותו גם עכשיו כל אחד עם עצמו, לעשות התנאי הזה שבמידה ויפול הסכחים למיניהם, אפילו דבר אכילה, יהיה מותר להתלטל ולא תהיה שום בעיה. גם קישוט אתה דבר, לא? כן. טוב, לגבי המחצלות רבותיי, פשט מנהג ישראל, פסק מרן עובדיה ועוד הרבה אחרונים, שמותר להשתמש עם המחצלות האלה לכתחילה, מה שמוכיב סכך נצח. זה לא מוסכם, שתדעו, יש בזה פלפולים מאוד גדולים בהלכה. לא באתי לפקפק, מותר לכתחילה להשתמש בסכך נצח. רק אני אומר, מי שיכול להביא כפות תמרים ממקומות מהעצים, זה הכי טוב. רק מה לזה רבותיי, לא להשחית עצים. רגע שאדם הולך, כותף, משחית עצים, א' כל זה מקום של עירייה, מקום של יופי, ואתה בא עכשיו כבר מזיק ברשות הרבים עכשיו. בא בן אדם חותך איך שהוא רוצה, עושה מה שבא לו? כן, אין בעיה, תחתוך לציבור, אבל אני אומר, גם אם יודעים לחתוך בצורה יפה, לא להרוס את העץ. אין בעיה, אז מצוין. מי שיכול להביא את הסכך האורגינל האמיתי, כמו שאומרים, כמו שהיה פעם, זה הכי טוב שבעולם, טבעי, טוב ונחמד. זה גם לא מתייבש כל כך מהר, זה מחזיק מעמד שבוע ימים, והכל טוב והכל יפה. אבל מי שקונה סכך נצח, מצוין. אגב, יש הרבה אנשים מהציבור הכללי, באים לסוכות שלנו, רואה סכך נצח, ואז הוא אומר, לא רואים את השמיים, מכירים את זה? אז יש עניין שיראו, אבל לא חובה על פי ההלכה. לא חובה על פי ההלכה שיראו, לא, אם אתה יש לך כפות, אז אתה יכול לראות, אבל אם יש לך סכך נצח, אתה לא רואה. גם בין לבין אתה יכול להסתכל לראות, והרב כותב שזה מותר לכתחילה ולא חובה לראות. מתי יש מחלוקת בפוסקים? אם אדם שם סכך נצח וירד גשם לא ייכנס מים. אז מחלוקת הפוסקים זה כשר או לא כשר. אבל זה לא המצב שלנו, כי הסככים שלנו, אם ייפול מים, יהיה מים ויהיה הכל, ולכן במקרה כזה אין חיוב על פי ההלכה. וכל הסכחים שלנו הם קשרים, כמו שצריך, הכל בסדר והכל טוב. עוד דבר רבותיי, אני לא יודע מה קורה פה, אני מאמין שפה הכל בסדר, אבל צריך לדעת שיש הרבה אנשים שמתפללים פלאג, פלאג המנחה. כלומר, מקבלים את השבת ואת החג יותר מוקדם. מבחינה הלכתית אין בעיה, הבעיה היא פה
כשאדם בליל סוכות לא יכול לקדש לפני צד הכוכבים. זאת אומרת, אף על פי שמותר לאדם לקבל את השבת לפני ולקבל את החג לפני, ועד הרבה יש אנשים שזה מתאים להם, יש לו הרבה אורחים, הוא רוצה לחזור הביתה, לעזור לאשתו, סדר, שולחן, כיסאות, מפה, עניינים כמו שצריך, ילדים קטנים, סדר את העניינים כמו שצריך, אין בעיה, אבל לקדש בצאת הכוכבים, גם את הקידוש לשם בסוכה וגם את אכילת הפת צריך להיות אחרי צאת הכוכבים. אגב, להעיר לכל אנשים ולעורר אותם, שברכת לשב בסוכה שעושים בקידוש לא יענו אמן, כי זה הפסק. הם לא חייבות הרבי לשבת בסוכה. זה מצוות השסע הזמן גרמה. ומכיוון שזה מצוות השסע הזמן גרמה אנשים פטורות, ברגע שהיא תענה אמן, היא עושה הפסק בקידוש לברכת שהחיינו. לכן, היא לא תענה אמן, תערר את האמן בליבה. אם היא לא תענה אמן... רגע, אז תעבר את הברכה של השחייה, של השב בסוכה. שאלה יפה, חכמים תקנו את זה בנוסח הקידוש. אם היא לא תתאמה, היא תבוא. אבל תקנו, מתי תקנו את זה? כשהאישה לא יתשת בסוכה בזמנו. היום היא יושבת בסוכה, אז תגידו את זה לכל השבוע. שמעתי את זה מהארון. זה כמו שאומרים, שחל תשעה באב ומוצאי שבת. כן. אז עושים הבדלה מתי? בצאת שבת. למה לא לעשות בשבת? מצינו שאדם יש לו עונן, ומוצאי שבת הוא יהיה אבל, עושה כאילו הבדלה ביום שבת. למה לא תקנו שם? לא תקנו. שם זה מקרים חריגים שפתאום אדם מתלומת, דבר לא צפוי ולא שכיח, אז יתירו לעשות הבדלה. אבל במקרים כזה לא תקנו. אז תגיד לנו לא תאמן. אתה יכול להגיד לו בחטא. אתה צודק, היא לא שמה לב, נכון? זה לא כזה חמור, היא לא עכשיו נודע בריחה בחלה בטלה. אני אומר לעורר את האנשים, לא לענות אמן לברכת לשם בסוכה. טוב, השם מזכה אותנו, בעזרת השם יתברך, שנזכה כולנו, שיהיה לנו חג שמח, חג של שמחה, חג של תורה, חג של דבקות בהשם, חג של חזרה בתשובה מאהבה, ונזכה כולנו, בעזרת השם, לפתקת אהבה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ויחל היה בקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל, לפיכך, יחבר לנו תורה ומצוות.